שלום, היום אנחנו הולכות לעשות סרטון אתגר. פעם רביעית. כן, כי צריך. זה מעצבן. תיקנו את זה. כן, תסתכלו. הוא גם לא נראה משהו, אבל... כן, אבל מה אכפת לנו? רגע, שיהיה מקושט. עכשיו אנחנו נחזור. אז כן, סידרנו את זה יותר טוב. פעם חמישית. מה קשור? לא יכולנו פעם חמישית. פעם רביעית עשינו פעם חמישית. זה הרביעית. טוב, יאללה, בואו נתחיל. פיפ! אז כן, יש לנו דפים שכתוב שם קרינה וורוניקה, ויש לנו... קרוצ'י. יש לנו דלי עם פתקים, 10 פתקים. כן, ויש לנו כוסות עם תראה. קר. חם. האמת שקוראים לו פיוסטי. טוב, אז זה בפיוסטי? סתם. טוב, אני מתחילה. ביומה. תשתיקי אותו כבר. אסור להגיד אצלי קללות ביוטיוב. בערוץ, חכו שנייה. אז כן, לקחתי פתק. כן. מי אוהב אביניהו לא? מי אוהב יותר בנים? אני. קרינה. אין עליי. אוי. למי יש אוכל יותר נחמדים. למי יש יותר... למי יש יותר נחמדים? לי. האמת שגם לי, אבל בקיצור חצי חצי. כן, חצי. יאללה, אני. למי יש יותר אחים ואחיות? ורוניקה. תוציא. רגע. לא. יצא פתק. טם. מי למי יותר מצייר? אני. אין מה להגיד. אם אתם תראו את החדר שלה, מה? גם את מציירת למטה. מי יותר טוב ביוטיוב? קרינה. אני. למי יש יותר עקבים ביוטיוב? לי. יש לי 3 עוקבים. אני אחד מהם. גם סבתא אחד מהם. כי את נרשמת. כן. מי אוהב יותר? פלשבק. קרינה. לא יכולה לחיות בלי פלשבק. וגם יש עוד משהו שאני מתה עליו. זה הוטל. הוטל. מי אוהב יותר את ההורים? מתה על ההורים שלי. מתה עליהם. אני חולה על ההורים שלי. אין מה לעשות. טוב, יאללה, תוציא. למי יש בית יותר גדול? לי. הפתק האחרון שאני לא יודעת מהו, כי שכחתי את כל... מי יותר טוב מנקה? ורוניקה. לא, סבתא שלי. אבל זאת אני או את במקרה. לא, זאת סבתא שלי. אבל אני במקרה ילדות. סבתא שלי. אני יותר טובה ממך בניקיון. סבתא שלי. מה סבתא שלך? סבתא שלי. קיץ. ביי. ביי. שכחתי. יש שם כפתור אדום, הנה פה, ותלחצו עליו. ותירשמו לערוץ שלי. ויש לידו פעמון. תלחצו ואתם תקבלו תמיד סרטונים. אז ביי. והיא תכתוב בתגובות את הערוץ שלי. כן, אבל אני עדיין לא יודעת איך קוראים לו, אז... כן, כי אני עוד לא מתחילה אותו. אז ביי. היא קודם צריכה לראות את הסרטון, איך להיות בלוגר. אבל לא עד הסוף. טוב, ביי.